מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. שמח, שמח כפיים, שלום לכם. من غرق تماشاتم وقتی که میرخصی مخفه قد و بالاتم وقتی که میرخصی امشب که گلفشون گلا زدن جوونه میرخصی و میخندی گل عشقت بمونه همش ناز ناز ای دلبر تنار کبوتر عشقم ها دادی تو به پرواز فقط ناز ناز ای دلبر تنار کبوتر عشقم ها دادی تو به پرواز این گل نازم برقص این گل نازم برقص تا که دلم رو به عشق تو ببازم برقص ای گل نازم برقص ای گل نازم برقص تا که دلم رو به عشق تو ببازم دستا کن سمیخ سمیخ ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול, הרבה יותר רחוק מהעיר משהד, הרבה יותר רחוק מגבולות פרס, איראן, הרבה יותר רחוק מן העבר שעבר וכנראה גם לא יחזור. אנחנו גבירותיי ורבותיי, היום נספר את סיפורה של הקהילה המשהדית, ולקהילה המשהדית בהחלט מגיע מחיאות כפיים. אחרי הרבה זמן שבו למדנו לקראת האירוע הזה את סיפורה של הקהילה המשהדית, שאלתי את עצמי איך זה שאני היום, אחרי כל כך הרבה שנים בארץ הזאת, ואחרי כל כך הרבה שנים שלמדתי דברים על עדות ישראל, לא למדתי עד היום, כמו שלמדתי בשנה האחרונה, את סיפורה של הקהילה המופלאה הזאת, קהילת משהד, שהיא הקהילה שלא רק נאבקה על קיומה ועל הישרדותה, היא נאבקה על יהדותה. משהד, קרוב למילה שהיד, משהד היא העיר השנייה בגודלה באיראן על גבול אפגניסטן. בעיר משהד צמחה קהילה יהודית הנקראת אנוסי משהד, שחברה היו אנוסים לחיות כמוסלמים במשך 120 שנה, אך שמרו על יהדותם בסתר. לפני 160 שנה, בי"ב בניסן תף קוף צדיק ת', הייתה במשהד עלילת דם על יהודי במקום, דבר שגרר אחריו את קנאת הדת האסלאמית והורו על ג'יהאד. היהודים ירדו למחתרת והיו בעצם יהודים לכל עניין בינם לבין ביתם לבין משפחתם, אבל עשו עצמם כאילו היו מוסלמים. דבר שמזכיר לנו נשכחות מהאנוסים בספרד. אנחנו נשמע את סיפוריהם של האנשים האלה שהגיעו לארץ בחלקם, חלקם האחר נמצא ברומא, במילאנו, בארצות הברית, והקהילה הזאת גרמה לי להרגיש שזה לא רק טוב להיות יהודי, אלא חשוב להיות יהודי. כי אם האנשים האלה ידעו
על מה הם נלחמים, כנראה שהייתה סיבה מצוינת. התחלנו את הערב הזה, גבירותיי רבותיי, עם הזמר חזי פניאן, עם איתן רפואה ועם משה חגיגי. ואני רוצה להזמין לבמה, מאחר שאני אמנם יש בי את האיראני, כי אבא שלי נולד בעבדן, המשפחה שלי עדיין נמצאת, חלקה הגדול נמצאים עדיין בפרס עד היום הזה, ויש לי הרבה מאוד משפחה שבאה מפרס, מטהרן וממקומות אחרים. האבא שלי איראני, האימא שלי עיראקית, ובסופו של דבר חיו בשקט ובשלום, ואהבו זה את זה ועשו 10 ילדים, למרות שציפור ודג לא יכולים לחיות ביחד. אז אני היום, למרות בכל זאת הזכאות לקצת ידע בנושא, אני רוצה להזמין בן אדם אחד, שהוא גם חבר קרוב, וגם איש רדיו וטלוויזיה מצוין, את נועם גילאור. אמרו לי, מה, אתה עושה ערב על המשהדים? אתה חייב להביא את נועם גילאור. אמרתי, לא, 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 אנחנו עושים ערב על משהדים. אמרו לי, תביא את נועם גילאור. אמרתי, אנחנו עושים אירוע על משהדים, לא על פולנים ולא על רומנים. אז אמרו לי, אבל הוא משהדי. אמרתי, וואלה, צ'יבי חי. טוב, אני לא יכול לדבר איתך בפרסית, אבל במשהדית אני אדבר איתך. אני אגיד לך שגם אתה וגם אני, אנחנו ארזומו. מה זה ארזומו? ארזומו זה הקהילה הזאת אימצה אותנו. אתה במהלך החודשים האחרונים פגשת את האנשים הנפלאים האלה, אני מכיר אותם מינקות, זו קהילה שמאמצת אותך, אומרים שהקהילה היא קהילה סגורה, אבל אין קהילה פתוחה יותר מהקהילה המשדית. ואנחנו, גם אלה שלא משדים לגמרי, אנחנו מרגישים ארזומו שזה הפך להיות משלנו, הקהילה אימצה אותנו. יענו מאומץ, כמו מאומץ. יתום, מסכן, נלחייב. ניקח למשל את אמא שלי, שהיא צברית, מוצא אשכנזי, נמצאת כאן באולם. התחתנה לפני 55 שנה, בשנת העשור למדינה, עם אבי, שהוא ממוצא משדי, עלה ממשד, והיא הפכה להיות ארזמה. היא אומצה על ידי הקהילה המשדית. וכך למשל אותי, שאשתי נמצאת פה באולפן, היא מוצא מרוקאי, ואני ארזמה של המרוקאי. אתם מבינים איזו מדינה אנחנו הקמנו פה? אנחנו הקמנו פה מעבדה לאדם החדש. רק אתה נוגע בבן אדם אחד, הנה אני כבר יש לי שניים, אני גם איראני וגם עיראקי, ואני עולה לישראל ואני גם ישראלי, אז אני שלושה, והילדים שלי יש להם אמא אנגליה שההורים שלה באו מרומניה ומפולניה, אז הם כבר באו משש מדינות, והנכדים שלי שגם כן הילדים אצלנו התחתנו, אז הם גם באו מגרמניה, גם באו מאוסטריה, גם באו מאוסטרליה, גם באו מסוריה וגם באו מלוב, יש לנו 12 מדינות בתוך 8 נכדים. מדהים, מדהים. אני ביקשתי יוסי גם מהבן שלי, יובל, שיהיה כאן איתנו כדי לשמוע את הסיפור של הקהילה המדהימה הזו עם השד, מה שנקרא, והגדת לבינך היום הזה. הגדת לבינך, זה הדבר שבעצם נועם עכשיו פותח. אנחנו היום מנסים בשנתיים האחרונות לחזור ולספר את סיפורם של אנשי איראן וארצות ערב. מסתבר שאנחנו היינו צנועים מדי. זו לא חוכמה לא לספר סיפור. מי שלא סיפר סיפור בימיו, כאילו לא נולד. מי שלא סיפרו עליו סיפור, כאילו לא חי. ואם חיית וסיפרת ועוד סיפרו עליך סיפורים, החיים שלך נמשכים. והסיפורים נמצאים בספרים כמו אלה שאנחנו רואים פה, ואנחנו רואים את הספר הזה, זיכרונות ימי קדם, ואנחנו רואים את הספרים האלה, ויש מטרים על מטרים של ספרים בספריות, ואף אחד לא יודע את הסיפור. אז אנחנו כאן, גבירותיי ורבותיי, רוצים להגיד לכם, הערב הזה הוא עוד התחלה שאתם תלכו הביתה ותספרו לילדים שלכם, ותגרמו לילדים שלכם לספר הלאה, ושידעו השכנים וידעו האנשים, כאן גרה בארץ הזאת קהילה משהדית, גאה. קהילה גאה מאוד. אני גם רוצה ברשותך להתרברב במרכאות ולומר שאני ממש נצר לאחד מראשי הקהילה, הרב מרדכי אקלר,
מולה מורד, שכולכם מכירים אותו, שהוא עשה רבות וגדולות ונצורות, והוא ממש תרגם לפרסית את הסידור התפילה, כדי שיוכלו להמשיך להתפלל בגולה, גם בזמן הניסות שהם היו מחויבים לקיים את מצוות המוסלמים כלפי חוץ. והסיפור של משפחת אקלר הוא סיפור מדהים שאני שמעתי... זה אקלר בעין? אקלר באלף. אקלר באלף, אבל שים לב שהשם המקורי הוא אגולר. ואגולר זה שם בכלל מספרד, מימי האינקוויזיציה. וסיפר לי פה אחד האורחים שיהיה כאן עוד מעט, והוא סיפר לי סיפור מרגש בצורה בלתי רגילה, שהמשפחה שלנו היא בעצם משפחה שעברה אניסות פעמיים. בפעם הראשונה היא נאנסה לקיים את מצוות הנוצרים, הקתולים, באינקוויזיציה בספרד, היא משם גורשה לטורקיה, מטורקיה התגלגלה למשהד, ושם חוותה את האניסות של המוסלמים, השיעים בעיר משהד. בואו נזמין את האנשים לבמה, האנשים עם הסיפורים שלהם, על המוזיקה שלכם, מר רפואה. בבקשה, אני רוצה להזמין לבמה תוך תודה אליו, גדולה מאוד, כי הוא צלצל אליי ואמר, יוסי, אתה עושה פסטיבל מספרי סיפורים, אתה אף פעם לא עשית על משהד. אמרת לו, אני חיפשתי אנשים, תגיד לי, יש אנשים בארץ ממשהד? הוא אומר לי, בטח שיש, ואני אביא לך את כולם, והנה הם פה באולם, ומחיאות הכפיים לכם ולא. אני מזמין לבמה את שמואל בן דוד, יושב ראש הקהילה לשעבר ויושב ראש דירקטוריון בית משהד. בבקשה. אני רוצה להזמין לבמה את דוקטור הילדה נסימי. דוקטור הילדה נסימי היא היסטוריונית וחוקרת הקהילה המשהדית ומקורותיה. אנחנו נזמין להצטרף אליהם את מר יעקב יעקובי, חבר ותיק ואהוב בוועד הקהילה המרכזי. מר יעקובי יצטרף נא אלינו. ואנחנו נמשיך ונזמין את יעקב אברהמי, יושב ראש הוועד המרכזי של קהילת הנושא משהד. יש כל כך הרבה יעקב בפרס, שהיית חושב שיעקב נולד בפרס. ועוד איתנו יוסי, דוקטור בן ציון יהושע, שהוא מספר סיפורים ותיק ירושלמי, שסיפר, כתב את הספר דרך המשי על הקהילה המשהדית, ספר שאתה מזיק כאן עכשיו. ברוך הבא דוקטור יהושע. ואני מזמין לבמה את אור הזר. אור הזר, רכזת תרבות בבית משהד ומדליקת המסועה בערב העצמאות לישראל. אור הזר. הנה אור המגיעה ונצרף אלינו. אני רוצה להזמין לבמה אדם יקר במיוחד, את פרופסור אהרון נמדר, ראש המחלקה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. אולי ברשותך עוד נוסיף, אהרון נמדר משפטן וכלכלן, שכיום הוא משמש כדיקן בית הספר לנדל"ן במכללה האקדמית נתניה. ואחרון חביב? חכה, אוקיי. אנחנו נחכה. טוב. אני מוכרח להגיד לכם שאחד הדברים המופלאים שעברו עליי בהכנה לאירוע הזה, זה, חבר'ה, יש יותר מדי פרופסורים. אז אמרו לי, מה לעשות? זה הקהילה שלנו. אמרתי, אבל אי אפשר כל הזמן להביא רק פרופסורים, צריכים להביא גם אנשים פשוטים. הוא אומר, האנשים הפשוטים שלנו זה פרופסורים. וזה תענוג לראות עדה שהלכה על החינוך מתחילת הדרך. שמואל, מאחר שאתה היית הבן אדם שעשה את המעשה ואמרת לי, אני לא זז מפה שאתה לא אומר לי כן, בהתחלה חשבתי, הבן אדם הזה יותר מתי מתלהב, איפה נביא שלושה משהדים ביחד? בטח אין אפילו משהדי אחד. אבל תוך חמש דקות הוא אמר לי, אתה יודע מה, מחר ניפגש עוד פעם, טרח הגיעו עוד חמישה למשרד. ומחר ניפגש עוד פעם, טרח, הוא הביא לי כבר רשימה של עוד 20. שמואל בן דוד, מה הסיפור המשהדי שלך? כי אני מכבד את הזולת, ערב טוב. אתה יכול לכבד את הזולת גם בישיבה, זה בסדר. אוקיי, אני אומר את דבריי. תודה רבה. קטונתי מכם להתחיל את הערב, והיה מאוד מאוד חשוב לי להתחיל ולומר את סיפורה המיוחד של משהד. משהד היא עיר בצפון מזרח איראן. כמו שנאמר, שהידים זה אותו שורש. עד המאה ה-17 אסור היה ליהודים להיכנס למשהד, מאחר ששם היה קבור האימאם השמיני, אימאם רזה, והם היו נג'סים, הם היו טמאים. אסור היה להם להיכנס לעיר הזו. מגיע מלך נאדר שאה, מניצחונות אדירים מהודו, הוא מביא הרבה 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 זהב, כסף, יהלומים ואבני חן, הוא לא סומך על הנתינים שלו, כי הוא היה סוני והם היו שיעים. אבל הוא שמע שהיהודים הם אנשים אמינים. הוא לוקח 200 משפחות, מאזור עזבין, מביא אותם למשד, הופך את משד לבירתו, והוא אומר להם, אתם תשמרו על האוצר שלי, כי בכם אני מאמין.
אני רואה שאתם אנשים חכמים מאוד, תעשו מסחר. כל זה היה ב-1739, ואז 100 שנה תור הזהב למשדים. מסודרים, עשירים, בעלי עמדה וכו'. כעבור 100 שנה בדיוק, קם מלך חדש שלא ידע את יוסף, הרג ביום בהיר אחד 35 יהודים, ואמר, או שאתם מתאסלמים, או אני הורג את כולכם. ואז קהילה שלמה מתאסלמת. יש איזה סוד שאנשים באו לגברים ואמרו, אנחנו מוכנים לקבל את דת האסלאם, אבל בתנאי שלא יהיו גירושים. כולם יודעים שבאסלאם תלך, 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 כבר מגורשת. הם הסכימו. כלפי חוץ, הם היו מוסלמים לכל דבר. הם לבשו כמוסלמים, הם שינו את שמותיהם למוסלמים, בנו מסגד, היו הולכים יום יום להתפלל במסגד. אבל כל זה כלפי חוץ. במסתרים, בסודי סודות, שמרו מצווה קלה כבחבורה. לא היו נישואי תערובת. נולדה ילדה, היו עושים לה חורים באוזניים, והיו מלבישים לה, שמים לה אנגילים, והיו אומרים, היא מיועדת לו. באופן זה הם שמרו. בא מוסי ואמר, אני רוצה את הבת שלך, מדי מאוחר. היא כבר תפוסה, וכך הם שמרו על הגחלת. שמואל בן דוד, בוא שב רגע אחד, כי אנחנו כאן במזרח התיכון, בוא, שב שכך, תשאר עם המיקרופון. בוא שב רגע אחד, כי במזרח התיכון, בכל זאת, כשאנחנו יושבים ומדברים, זה, אני רוצה לשאול אותך, עכשיו התחיל הסיפור הזה של משפחה מסוימת שמגיעה מספרד, והנה גם מעורבות של נועם בעניין הזה, שמגיעה מספרד ואז קורה לה מצב שהיא צריכה להיאנס בפעם השנייה, פעם אחת על ידי הנוצרים ועכשיו על ידי המוסלמים. טוב, האמת שכבר נועם גילה את הסוד, הוא לא ידע את הסוד. אני קיבלתי את המידע הזה לפני 3 שנים מדוקטור ארלרוב, שגר ב-LA, בלוס אנג'לס, והוא אמר שהייתה משפחה בשם אגולר, משפחה ספרדית שנאלצה לעבור אינוס בספרד. באותה ספרד, הנה, יש לנו אדון יהודה אקלר, הוא צאצא, ואני בטוח שיש להם עוד כאן, אקלר, הנה, תראו כמה אצבעות רימו. כן, אקלר, אכלרוב, כל זה אותו, וידידנו היקר גילור. והם מצליחים לברוח מספרד, הם מגיעים לטורקיה ומשם לאיראן. והם באמת נלקחים למשד ועוברים אינוס בפעם השנייה. זו המשפחה היהודית היחידה בעולם שעברה פעמיים אינוס של קתולי נוצרי ואינוס של האסלאם הקשה, כמו שאנחנו יודעים משם. אני אומר ממש משפט או שניים, כי אני רוצה להפסיק, אבל אני רוצה לומר אחד הדברים הנפלאים והמופלאים. הם רצו לו, הם חפשו אותם, היו מחפשים אותם, אמרו, אתם מרמים, אתם ג'דיד אל אסלאם, ג'דיד זה חדש, אסלאם המוסלמים חדשים, אנחנו יודעים, אתם רמים, אתם לא באמת מוסלמים. הם רצו להוכיח ואמרו, אנחנו הולכים לקבל את התואר חאג', והם הגיעו למכה. בדרך למכה הם מגיעים לירושלים, ושם הם פוקדים את שכונת אבו חיים, וב-1903 בונים את חאג'י אדוניה הכהן, וב-1906 את חאג'י יחזקאל הלוי. מדהים, שני בתי הכנסת שמתקיימים כמובן עד הלום. ולאחרון ואחרון שאני רוצה לומר לכם, לספר לכם, אותו סיפור מופלא של ט"ו בשבט, חיפשו אותם בכל מקום. לקראת ט"ו בשבט, מה עושים יהודים טובים? קונים פירות יבשים, ואז הם מחסלים את כל השווקים, קונים פירות יבשים. או, תפסנו אתכם. אתם רואים, אתם יהודים. אתם עושים ט"ו בשבט. היה להם מה שקוראים בפרסית, העוזר ג'וב. תמיד היה להם תשובה. באותו רגע הייתה להם תשובה. אנחנו חוגגים את היום שהפכנו להיות לג'דיד אל אסלאם, וככה הם ניצלו. אני מודה לכם. שמואל בן דוד. שמואל, תודה רבה לך. אני רוצה להגיד לך, יוסי, אני מכיר את שמואל הרבה שנים. איש יהודי שומר מצוות ושומר תרבות, אוהב תרבות אמיתי, גאווה לקהילה. היהדות, בראשה של היהדות עומדת התרבות. ואחד הדברים שעושים אותי יהודי מאוד, זה דרך ארץ קדמה לתורה. וזה מה שבעצם גורם ליהדות להיות הדת שמחזיקה מעמד למרות כל האינוסים. בוא נחזור לאקדמיה ברשותך, הילדה. יוסי.
כן, תשמע, אני רוצה להציג את דוקטור הילדה ניסימי, שאני מזדהה איתה, מכיוון שגם אני, כפי שאמרתי, חצי אשכנזי. היא אשכנזיה לגמרי, והיא החליטה לחקור את הקהילה הזו של הנושא משד, ואני רוצה לשאול אותך, קודם כל, שלום הילדה. שלום. מה מביא אותך אלינו, אל המשדים? בעלי, בתור התחלה, אמצע וסוף, ברור. התחתנתי עם בעלי, ו... התפלאתי על הקהילה, התפעלתי לא כל כך, בעיקר התפלאתי, כי הרגשתי טובעת. אני באה ממשפחה שהיא ניצולי שואה. כשאנחנו התחתנו היו 50 מהצד שלי, 450 מהצד שלו. ו... אבל, זה, אבל לשלם על החתונה זה היה חצי חצי. זה מה שפר. ובמהלך החתונה 400 מתוך 450 אנשים באו ואמרו לי שהם בני דודים ושכנים וחברים, וזה היה נורא מוזר ולא היה צל של סיכוי שאני אזכור את זה. אבל עד כמה קיבלו אותך אליהם הקהילה הזאת? הקהילה קיבלה אותי בשמחה. זה לי הייתה תחושה מאוד מוזרה, ולא נחתי ולא שקטתי עד שלא ניסיתי להסביר לעצמי את המארג הזה, את העובדה שהקהילה הזאת מצד אחד מפוזרת בכל הארץ, ומצד שני נשארה מארג. היא מצד אחד נראית כמו פולנים, ומצד שני מתכנסת ברגעים שצריך, בין אם זה באזכרות ובין אם זה בשמחות, כמו החתונה שלי. ואתה... יש גם שפה משהדית, או שזה פרסית רגילה? לא, זו פרסית, אבל יש לה ניב שונה בצפון. פרס, איראן ליתר דיוק, השם הנכון הוא איראן, פרס זה רק חלק מהארץ. איראן בנויה מהרבה מאוד שבטים והרבה מאוד ניבים והרבה מאוד שפות, והיא עצמה מדוברת בצורה שונה באזוריה השונים. בצפון היא מדוברת אחרת מאשר בטהרן, מדוברת אחרת מאשר בדרום. אגב, יש לך את זה גם באירופה, שבה המכבש המודרני עבד יותר חזק ויותר מהר, גם באירופה יש לך היגוי שונה בסקוטלנד והיגוי שונה בלונדון. ברור. אז לא... הסקוטים לא יגידו לך שהם מדברים אנגלית, הם יגידו לך אנחנו מדברים סקוטית, למרות שזו אותה שפה, אבל הגיילית זו שפה אחרת. לא, לא דיברתי גיילית, אני דיברתי עכשיו על אנגלית, לא דיברתי על גיילית, והסקוטים לא מדברים גיילית. אני מחזיק כאן ביד ספר שנקרא זיכרון ימי קדם, ואותי מרגש דבר כזה, כי אני נכנסתי לבמה איתו, ותוך כדי הכניסה שלי אני בעצם מגלה שזה האדון הנכבד נסימי. זה אישי היקר, זה אחת הסיבות. האיש אשר איתה, לא רק כתב את התולדות המשהדים, אלא כתב בעצם את תולדות המשפחה. זה הרעיון הכללי שלנו. אנחנו היינו רוצים מאוד שזה יקרה. אני לא יודע, זה קרה בקהילת יהדות עיראק, שכתבה את עצמה עד אינסוף. במשך כל השנה אתם יכולים לקבל משהו כמו בין 5 ל-10 ספרים חדשים כל שבוע. זה מספרים אדירים. אם תסתכל בספר, תראה שמה שמיוחד בו זה בכל זאת המשפחה. תראה שלמעלה ממחציתו עוסק בגניאולוגיה של המשפחה. אני מראה את זה פה למצלמה, וזה, כדי שזה יישאר איתנו וזה גם. וזה באמת אחד הדברים שמייחדים את הקהילה הזאת, הרשת המשפחתית המדהימה הזאת שהייתה... למה היה כל כך חשוב לבעלך לתעד את המשפחה הגדולה הזאת? תראה, הוא יושב פה, אני קצת מפחדת, אבל אני חושבת שבעיקר הוא פחד שהוא מתחיל לשכוח. הוא פחד שהוא יודע כבר יותר ממה שהוא יוכל לזכור. אולי כדי גם להזכיר... והאבא עומד, כבר היה זקן, והיה חשש שהוא ישכח. זה אולי זה גם כדי להזכיר לאחרים ששכחו כבר מזמן? לא, לא, אני לא חושבת שזה היה משם. אני מדברת בשמו וזה לא פייר, אבל אני לא חושבת שזה בא משם. זה בא באמת ממקום של צריך לזכור, ובעוד שאביו זכר את כל הדברים האלה בעל פה, הוא חשש שהוא לא יזכור, ולחותבם על מנת שלא ישכחו. אגב, הם גם נמצאים באתר אינטרנט, פתוח לכל, אפשר להיין. ובימים האלה שיש אתרי אינטרנט, הסיפור הזה חייב לקבל הרבה גיבוי. מכל אחד מכם, כולנו יכולים לכתוב, כולנו יכולים לקרוא. זה לא כמו בימים של בית המקדש, שרק הכהנים והלווים ידעו קרוא וכתוב. היום כולנו... כולנו יודעים קרוא וכתוב. תראה, יוסי, אני רוצה להתפרץ ולומר שזה לא סתם שהסוד הזה, כפי שנקרא הערב הזה, הסוד של קהילת הנושא משד, נשאר בגדר סוד, מכיוון שזו באמת קהילה של שומרי סוד. אנשים שחיו בהצפנה.
הם חיו בסודי סודות, ועד היום הם נחשבים שומרי הסוד הטובים ביותר. אולי בגלל זה הם אתם לא הצליחו לספר לאורך הדורות את הסיפור שלהם. אנחנו מודים לך, הילדה נסימי. אני בטוח שיש כנראה גם פירוש למילה נסימי, לא? ניסים, ניסים. אב המשפחה ב-1740 היה ניסים. אז זה לא ניסימי, זה ניסימי. לא, זה ניסימי. ניסימי. וניסים ונפלאות כמו נס, זה בלי יוד אחרי הנון, אבל זה אכן ניסימי. כשאני פונה לאדון יעקב, 50 איראנים קמים. לא משנה, אם יש 30 איראנים, 50 מהם יקומו כשאתה אומר יעקב. זה לא סתם יעקב, יעקב יעקבי. יעקב יעקבי, יעקב יעקביאן, יעקב ויש גם יעקב אברהם, וכל אחד מהיעקבים האלה מבלבל אותך ככה שאתה לא יודע אם אתה פונה עכשיו ליעקב אברהם. בוא נעשה טוטו על העניין הזה. אני פונה ליעקב יעקבי, לדעתי הוא לידינו. קלה טיבול. לצידו, אם כבר הזכרת, זה יעקב אברהמי. נכון. יעקב יעקבי, שהוא חבר בוועד המרכזי של הקהילה, יש לו סיפור אישי, ומהסיפורים האישיים מתחילה ההיסטוריה. היה לי מורה להיסטוריה שהיה אומר, המילה היסטוריה פירושה סיפור. אין מילה שנייה כזאת בשפות האחרות, כמו שלנו יש גם סיפור וגם היסטוריה. הסיפור האישי הוא ההיסטוריה. בבקשה. קודם כל, שלום, חג שמח לכולם. אני רוצה לומר שכל פעם שאני שומע את הסיפורים על הקהילה שלנו, על הניסות, על התקופה שחיו בה אבותיי ואבות אבותיי, אני מרגיש בלב א' מ' ג', פירוש, אני משדי גאה. אמנם לא נולדתי במשד, נולדתי בירושלים בשנת 1940, תקופה לא פשוטה, תקופת המנדט הבריטי, תקופה שמשפחות משדיות עלו ממשד ומטהרן לארץ, רובם לירושלים, מחצרות משד וטהרן לחצרות ירושלים. אני נולדתי בחצר כזאת, ואף על פי שהייתי אז ילד קטן, 4-5, אני זוכר היטב את התקופה ואיך החצרות האלה נראו. קודם כל, לכל חצר כזאת היה שם. אני זוכר את השמות, חלק מהם, למשל, חצר האמינופים, משפחת אמינוף, משפחה ידועה. חצר הזיזלאיופים, משפחת הזיזלאיוף. חצר פרג'לוי לוי, הוא היה נשיא הקהילה שלנו באותו זמן. חצר הסרחסים, החצר הגדולה בשכונת הבוחרים. המשדים התרכזו בשתי שכונות שהיו סמוכות אחת לשנייה, שכונת הבוחרים ושכונת גאולה. אני גרתי בחצר גדולה בשכונת גאולה, וקצת על החצרות האלה. בחצר כזאת היו כ-6-7 דירות, דירות קטנות, דירות של שני חדרים, ברצף, מן רכבת כזאת, אבל לא היה בחדרים האלה שום דבר מלבד שני החדרים. הרבה מיטות היו שם. אבל המטבח, השירותים, אפילו המשאבה של המים, היינו יוצאים בימי החורף הקרים של ירושלים, תתארו לעצמכם, לשאוב מים מהבאר בחצר. לא תקופה קלה, לא הייתה תקופה פשוטה בכלל. אבל היא זכורה לי בתור ילד כתקופה שמחה. למה? אני חושב שהיו לזה שתי סיבות. קודם כל, המשדים היו כל כך שמחים בעלייה שלהם, שהם לא הרגישו את הימים הקשים האלה כל כך. הם כל כך הרבה שנים ציפו לעלות לירושלים, והנה זה קרה. סיבה שנייה, שחיים משפחות, כל כך הרבה משפחות, בחצר אחת, ההרגשה היא של משפחה אחת גדולה, משפחה מורחבת, הכל היה פתוח, אז בזמנו לא סגרו דלתות, הכל היה פתוח בפני כולם, לפעמים היו עושים אפילו את המאכלים שלהם יחד במטבח. עוד כזיכרון ילדות
אחד. אם כבר הזכרת מאכלים, יעקב, אתה חייב להזכיר כמה שמות ככה כדי שניכנס לאווירה של הטעם גם. של מאכלים? חומר סובזי, סבזי. שלא הוא נכודו, זה אוכל פרסי משדי. מה מייחד את האוכל המשהדי לעומת אוכל, אוכל אני, פרסי אני או קודם, אוכל איראני? קודם כל רוצה לספר לכם משהו שקצת היה אולי מוזר להורים שלי כשהתחתנתי. אשתי לא משדית, היא לא פרסייה. מה לעשות? ההפסד שלך, אתה יודע. כן, לגמרי. אבל הרווח גם, כולו גם שלה. הרווח, גם הרווח נמצא בצידו. היא הוזמנה אלינו לארוחת ערב בבית, וכמובן האוכל העיקרי שהפרסים, מה שהם עושים, זה אורז. והאורז הגיע בצלחת או בקערה גדולה מאוד, מונחת במרכז השולחן, ואשתי, מוצא טורקי, האורז הוא סייד דיש, זה לא מנה עיקרית. ואני לא יודע מה היא חשבה לעצמה באותו זמן, לאיזה מין משפחה נכנסתי כאן. אבל האורז שלנו הרי ידוע כאורז מאוד מיוחד, אנחנו כולנו אוהבים אותו. המיוחד זה הרוטבים מעל האורז הזה, הרומי סבזי. בוא תזכיר לי הלאה, מה עוד? אני אגיד לך מה, אנחנו נשים שיר אחד, ונזכור מה... בוא נשמע עוד שיר אחד, חזי פניאן. תן לי רק לסיים עם עוד דבר קטן אחד, דקה וחצי. כי עברנו לאוכל, אנחנו קלענו עוד מעט רעבים, ופה אין אף מסעדה פרסית באזור, וזה בעיה. זכור לי עוד דבר אחד שנצרב כנראה בזיכרון. היה יהודי קשיש, משדי, שהיה מגיע אלינו לחצר לבשר בשורות. למשל, אם הייתה איזו חתונה או בר מצווה, אז לא היו שולחים הזמנות לחתונות או לבר מצוות. והיהודי הקשיש הזה, עיוור היה, היה עובר מחצר לחצר, מגיע לחצר, עומד באמצע החצר עם המקל שלו, מקיש עם המקל על הרצפה, ואומר, המסויה. המסויה זה שכנים בפרסית. ואז היה קורא לכל אותם מוזמנים לאותו אירוע, ואני כילד הייתי תמיד תוהה איך הוא יודע להגיע מחצר לחצר בשכונות האלה, ואיך הוא זוכר את השמות של אלה שצריכים להזמין אותם. הרי לא כולם הוזמנו, חלק מהשכנים הוזמנו. עוד אחד מהזכרונות שלי כילד משדי. אנחנו יעקב עוד נחזור לעוד זכרונות, יש לנו עוד זמן, אנחנו רוצים לחזור אליך חזי פניאן ולמוסיקה, בוא תציג את השיר הבא שתשאיר לנו. מן הסתם יצא במקרה, או שלא במקרה... שיר על אוכל. השיר הבא, לא, זה שיר על חתונה, אבל גם שם יש אוכל. ואפרופו אוכל, אחד הדברים המוזרים גם במאכלים הפרסיים, כשבא אורח לא פרסי, למשפחה פרסית, הוא רואה תפוחים, ענבים, אגסים ומלפפון. גם זה אחד הסימנים של משפחה פרסית. בבקשה. השיר הבא נקרא שעד ומד, שיר חתונה פרסי. הרבה מכם התחתנו עם השיר הזה, מתוך האלבום שלי. אתם כפיים, התזמורת בבקשה. אמסייה, ארוסידני. איפה מוטי אברמוב, הרקדן המשדי? קבלו אותו, מוטי אברמוב. שביארית לאלה דקארית חנדה ורארית נירה בהג'ל שעד ומאד בעל ורונה גול מתפונה דסטה ודסטה דוני בדוני שעד ומאד שרשנגה מויבאפר שבולנדה תאזה ארוס שרשנגה שוחושנגה המרנגי מסל טובס חוש בהול שעד ומאד דסט בזנית ושעדי קונית יד ודומאדי קונית דסט בזנית ושעדי קונית יד ודומאדי קונית וג'י הוזש חנדין עוד עשים ויבוזש מרמריה همه داره آینه و شم دون پرده و ایمون
קורי קורי اون چه بیاری شادم لاله بکاری خندم دومد با جانی دستا چنای عشقش خدای گل پسر زن خوش گل به تو لمهاش مثل رو خوش گل و مهرم و شاد اومد ای بالا ای با کپنگ شلخه یا میشه مثل روح دست اون چه بیاری لاله بکاری خنده براریت میره به هجل شاد اومد תודה רבה לחזי פניאן, תודה רבה למוטי אברהמי, אברהמוב. אני פונה אליך, פרופסור נמדר, וזה לא הולך לפי המקומות, אלא אנחנו רוצים לשמוע בעצם ממך את הסיפור, כי כשאתה סיפרת לי את הסיפור בטלפון, ולא ראיתי איך הקול שלך נראה, נראית בעיניי הילד היהודי, האינסופי הזה שחוזר בכל עדה, שחוזר בכל תקופה, של מין אובדן של תרבות ושל שפה ושל של דברים שקורים לך. תן לנו את הסיפור שהקהל הזה ידע. האמת היא שבהתחלה חשבתי לספר על הרקע ההיסטורי. במשך הזמן השאלה הזאת היא פנתה אליי בצורה אישית. אז אני אתייחס משהו אישי שלי שאני רואה מיוחד בעדה שלנו. כפי שכבר צוין, העדה מצטיינת בסודיות ובסגירות, כי כל אחד היה צריך לשמור סוד. והסוד לשמור, תארו לכם שילד שומר על חנות בחנות, ואבא אומר, אני הולך להתפלל. אם הילד יגיד איפה הלך להתפלל, הוא מסגיר את אבא שלו. אז כל אחד זה בגנים שלנו לשמור סוד, לשמור על סגירות בתוך הקהילה. אני נולדתי ב-1945, בגיל 5 עליתי לישראל. אני זוכר עוד במטוס, היה לי משהו בקרטון, הייתי צריך, פחדתי שאני אקי, כל הזמן אני זוכר את זה במטוס, שמרתי את זה על הסקית תמיד. גדלתי בימים, בחודשים הראשונים בתוך מעברה, זה היה בית ליד, אני זוכר בבית ליד, אמא הייתה עומדת בתור לקבל מרגרינה ולחם עם ריבה. זו הייתה ריבה של תפוזים. עד היום אני אוהב ריבת תפוזים בגלל זה. מן הון להון התגלגלנו לעזרה בצרון, עוד מעברה ואחר כך למושב. במושב קרה לנו אסון גדול. מסתננים ערב אחד הם תקפו את הבית, אמא נרצחה. אבא גם נפצע קשה. וככה נותקתי כל הילדים, שבעה ילדים. מזהים אותך כאן בקהל, מזהים את האמא שלך בקהל. אמא הייתה בוחרית, אמא, נפרדנו מגיל שבעה ילדים מאמא וגדלנו במוסדות. ב-1953 זה מה שקרה לנו, הילדים התפזרו במוסדות. אני גדלתי בפרדס חנה במוסד, אחר כך בבני ברק וכולי. אני רוצה לספר דווקא על המפגש שלי חזרה עם הקהילה, עם המשדים. כשבאתי הביתה בגיל קצת יותר מאוחר, אבא קצת השתקם, למעשה לא השתקם אף פעם, הרגשתי משהו, איזה סגירות, שכולם שומרים על איזה סוד. המילה חודמוני בפרסית, כבר שכחתי את הפרסית שלי, זה האיש משלנו, משלנו, חודמוני הוא חלק מאיתנו, הוא שייך לנו. היה דבר הזה שתמיד אנחנו צריכים להיות סגורים בתוך עצמנו. הדבר הגיע דווקא כשהחיות שלי רצו להתחתן, 5 אחיות, כולם היו צריכות להתחתן עם משדי. 2 בנים לא הצליחו, אבל כל הבנות כן. יום אחד אני שאלתי את אבא, אומר, למה? למה משדי? הוא אומר, זה לא חודמוני. לימים שלחצתי עליו, הוא סיפר... מה זה חודמוני? חודמוני זה אחד משלנו. הוא לא משלנו. מישהו שלא משלנו, אפילו הוא מאיראני, מטהרן. נישט אונזרה. ביידי זה נישט אונזרה, ובשפה הארמית העתיקה זה נש דידן. נש דידן זה אנשי שלומנו, אנשים משלנו. אז שאלתי, למה זה צריך להיות משלנו? אז הוא אמר... ואמרתי לו, הרי אתה בעצמך התחתנת עם אמא והיא בוחרית. אז הוא אומר לי, זה סיפור אחר. הלכתי, שאלתי את סבתא, מה הסיפור אחר של אבא? אז היא סיפרה לי דבר כזה.
שאבא ב-1940 הוא בא רצה להתחתן עם בוחרית. אז סבתא אמרה, מה פתאום בוחרית? חייב להיות משדי, אפילו מטהרן לא היינו מתחתנים. אז אתה רוצה עוד בוחרי להביא לנו אסון כזה? אז הוא סירב, לא התחתן, הוא הגיע לגיל 28, שזה גיל מאוד מאוחר, ועדיין לא נשוי. אז הם כבר ראו שהוא רציני, אז אמרו לו, אתה יודע מה תתחתן? הוא אומר לו, אני רוצה רק את תמר ובוחרית. אז הוא רצה את תמר, מה הם עשו? אמרו לו, אתה יודע מה, בואו ניקח כובע, נשים שלוש שמות, ומה שיצא בפתק אתה תתחתן. אז הוא מרבבים את השמות, הוא מוציא את הפתק, תמר. אז הוא אמר, תמר, אז סבתא אומרת, לא, לא, זה לא נחשב, כי הדוד לא תפלה, לא היה כאן. טוב, העסק נמשך עוד פעם. אמר שעדים לא טובים בטוטו. כן. אחרי כמה ימים או כמה שבועות, עשו עוד פעם את ההגרלה הזאת, שמו כמה שלוש שמות, וביניהם, אני זוכר, זה בדות האחת שהייתה צריכה להתחתן, הרבבו, התרבבו, אבא שלי מוציא את השם, יוצא תמר. אז הפעם סבתא אומרת, לא, דוד נורלה לא היה כאן. אז ככה כל הסיפור, עד שפעם השלישית או הרביעית, מוציאים, מרבבים שמות, מוציא עוד פעם תמר. אז כאן כבר כולם היו, זה חלק ממה שהעדה מאמינה. גם בניסים ובגורל, ומשהו נגזר מלמעלה. אז הסכימו שאבא שלי התחתן עם בוחרית. פרופסור נמדר. זה, אתה יודע, זה, אני לא יודע אם יש בפרסית את המובן מכתוב. יש מכתוב בפרסית? איך אומרים מכתוב? זה גורל. איך אומרים את זה? קסמת. היה אחד שמאמין בקסמת. רסמך, זאת גם אוזן פרסית. רסמך, רבק, אני לא אהיה איראני בערב אחד. היה מאמין בגורל. מה שמכתוב זה מכתוב. כל בוקר היה קורא בהורוסקופ, מה שהיה כתוב בהורוסקופ זה מה שהוא היה עושה. באותו יום היה כתוב לו מההורוסקופ, תיזהר ממרגרינה. הוא לא ראה מרגרינה, לא הסתכל על מרגרינה, לא חשב על מרגרינה, אפילו לא חשב על לחם שחור, אולי במקרה יבוא לו למרוח על המרגרינה, לא נכנס אפילו למטבח, אולי במקרה מישהו שם לו בתוך הפרישדר מרגרינה, יצא מהבית, דרס אותו אוטו של בלובנד. זה יענו, תסמר, תסמר, תסמר. טוב, אנחנו רוצים, אתה סיפרת לי, פרופסור נמדר, על אותה אישה מהקהילה המשדית שימצא אותך כשהוריך נפגעו בפעולת הפדיון, ואני רוצה עכשיו לדבר איתך, בן ציון יהושע, על באמת מקומם של אנשים בעדה הזו, בקהילה לפני הזו. לפני שאתה פונה, אני כל הזמן מזכיר ספרים, שלא יגידו לנו בארץ הזאת, אבל אין ספרות, אז אי אפשר ללמד. יש ספרות, והיא רבה. א', הספר הזה של פרופסור נמדר, הספר הזה, אמנם באנגלית, אבל יודעים לקרוא פה אנגלית, The Crypto-Jewish Mashadis, והיהודים האנוסים ממשהד, בעצם על הדרך שלהם ממשהד לניו יורק, והספר, האב קרס הזה, שצריך היה להביא איזה בולדוזר בשביל להרים אותו, מאחורי מסך המשי, עמים ויהודים במרחב האיראני, פרס, איראן, אפגניסטן ובוכרה. אבל יש עוד ספרים על אנוסי משהד שבן ציון כתב ונמצאים בספריות. כדאי לכם לקרוא ולדעת. דוקטור בן ציון יהושע, בואו נחזור רגע לתפקידה של האישה בקהילה הזו, קהילת אנוסי משהד. הם בעצם, אנשים הצליחו בתחכום שלהם לשמור על הגברים שיקיימו את המצוות. אני רוצה לומר לך שדיברו פה על הפלאי פלאים של האנוסים שבמשך 110 שנים שמרו על יהדותם. אני חושב שבלי האישה המשדית שום דבר לא היה קורה. עכשיו אני אומר לכם את זה על סמך... הילדה, מותר לך להתערב בעניין הזה. מותר לך להתערב בעניין הזה. עכשיו, על סמך מחקר, עכשיו מה שקרה זו הייתה קהילה של סוחרים שבסך הכל די נהנתה ממצב של הניסות, כי זה אפשר לה לסחור באופן חופשי, ומשהד עצמה הייתה מין נמל בלי מים, אבל נמל שבו סחורות אנגליות הגיעו מצד אחד וסחורות מהודו מקום אחר, והיהודים עשו כסף לא קטן, ולכן הם היו גם מאוד מעורבים בחברה המוסלמית, הם הלכו למסגדים ובכל מיני אירועים הם לקחו חלק ממש כמוסלמים, בעוד שהאישה
היא הקפידה על הנושא של הכשרות. הזכירו כאן את העניין של התפילה. תארו לכם שהאישה יושבת בחצר, סורקת את שערה, ומגיע מוסלמי, ובמרתף מתפללים תפילת שחרית של שבת, מוציאים ספר תורה, והאישה סורקת את שערה, מגיע מוסלמי, רואה אישה גבלת, שיער באישה ערווה, גם באסלאם, רואה את זה והוא מזדעזע ומיד הולך. וזה לא הדבר היחיד, אנשים הקפידו על כשרות. הגברים היו הולכים, קונים בשר, טרפה בשוק, מחלקים אותו לכלבים או לעניים, והאישה הייתה לוקחת מתחת לצ'ודר של אותו בגד גדול שהיה עליה, לוקחת את התרנגולת לשוחט, שוחטים, והייתה מביאה את זה הביתה. כל הענייני הכשרות והטהרה, ואפילו טבלו אנשים, זה הכל אפשר לזקוף את זה לזכות האישה. אני רוצה רק, דיברו פה על העלייה, פרופסור נמדר, ברשותכם, לומר שב-1949, הקהילה הזו מתחננת, רבותיי, תעלו אותנו לארץ, ואז הסוכנות היהודית אומרת, רגע, יצחק רפאל, שמעלליו מוכרים וידועים למי שמכיר את ההיסטוריה של החברה בישראל, קבע, אמר, יכול להיות שהם לא ראויים לעלייה, כי יכול להיות שיש תופעות של ממזרות בקהילה הזאת, והוא אומר, אני אפנה לשני הרבנים הראשיים, פונה לרב הרצוג מצד אחד, מיקרופון. אז אני מבקש לא להפריע לי, תני לי לגמור, אני אחר כך אשמח לשמוע השלמות שלך. הוא פונה לשני רבנים הראשיים באותו זמן, הרב הרצוג, הרב הרצוג זה אביו של הנשיא הרצוג, סבו של בוז'יק, בוז'יק פונה אליו, ופונה במקביל לרב בן ציון מאיר חיוזיאל הספרדי. והרב הרצוג לא הכיר בדיוק את הקהילה, ולא ידע כמה שהקהילה הזאת קשורה בכל רמה חבריה ליהדות, כמה הם הקפידו על המצוות, ועיקר העיקרים, הם לא גירשו אישה, לא היו גירושים בקהילה, שוב מהחשש שהגירושים לא יהיו כדין וכהלכה, ואז אם האישה מתחתנת עם גבר אחר, הילד הוא בחזקת ממזר, והקהילה כשהייתה רגישה לעניין, היא נמנעה בכל מחיר לא להתגרש, ואם מישהו עמד על זה, הוא נסע לקהילה אחרת, ושם הם התגרשו. וכך הקהילה הזאת, ואז נוצר בעיה, הרב הרצוג הולך למקורות התלמודים וכו', וקובע שיש פה חשש מאוד גדול, ויש לבדוק לגופו של כל אחד ואחד לפני שמעלים אותם לארץ. ופונים לרב עוזיאל, הרב עוזיאל שהכיר את הקהילה הזו בירושלים, הוא הכיר את בתי הכנסת של אותו חג'י יחזקאל, ששמו המוסלמי היה מוחמד אסמאעיל, פונים אליו לרב בן ציון מאיר חיוזיאל, והוא אומר, אני מכיר את הקהילה הזאת, היא מקפידה על כל דבר ודבר, גם כשהם נוסעים למכה, הם מניחים תפילים מתחת לתרבוש. תחשבו על כך. הם קוראים תהילים שם ליד הקאבה במכה, האנשים האלה. באים לירושלים, בונים בתי כנסת. הקהילה הזאת מעולם לא התגרשו, ולכן מצווה להעלות אותם שעה אחת קודם, ובזכותו של בן ציון מאיר חיוזיאל העלו את הקהילה, וגם אתה בין אלה שעלו, פרופסור אהרון נמדר. תודה רבה לדוקטור יהושע בן ציון. אני רוצה רק, הילדה, רצית להגיב במשהו? העניין של הממזרות הוא עניין משני, זאת אומרת, במקומות שבהם יש חשד לגבי ההתבוללות של הקהילה, לגבי היהדות של הקהילה, עולה בדיעבד, כלומר זה כאילו הצד השני של העניין, עולה בדיעבד בעיית הממזרות. רק תראו, מתוך המקום של החשש של הגירושין. וידוע, כפי שכמובן ציינת בצדק, שהעניין של הגירושין לא קיים אצל המשדים, הוא למעשה
בקושי קיים עד היום, כלומר בקהילה הניו-יורקית זה בקושי קיים. איך שהעולם השתנה בסופו של דבר, היום מעלים אנשים מפירו שלא ידעו בכלל שהם יהודים. בוא יוסי, בוא תן לי רגע לקרוא. אבל אני רוצה לספר לך משהו, זאת לא גישה אחידה, זו הייתה אמירה כזאת, זאת לא גישה אחידה, ולגמרי במקרה, לא חשבתי שנגיע לשם, יש לי כאן ציטוט של דן גלברט, שהיה נציג של המשרד הארץ ישראלי באיראן, ושם הוא אומר ככה, קהילת משד תופסת מקום מיוחד בין קהילות איראן. יהדות משד היא בלי ספק העסיסית ביותר, הקרובה ביותר לענייננו, לענייננו הציוני צריך לומר, הפעילה ביותר, העשירה ביותר במובן הרוחני, והכל זה למרות, או אולי דווקא בגלל זה, שיהודי משד בעצם אנוסים עד היום הזה. אפשר להגיד שהקשר עם משד הוא יותר טוב מאשר הקשר עם כל עיר אחרת באיראן. יש ואנו מתבטחים בינינו ואומרים שיש צורך במזכיר מיוחד. לענייני משד. יש עוד אנוסים במשד היום? לא, לא, אין יהודים שם. לא, אין. שתי נשים זקנות, כן. יש עדיין שתי נשים זקנות, כן, הן המויקנות האחרונות. עכשיו, ממש 20 שניות. הפתרון בא ממשפחת לוויין, לא מהרב, כי הרב לא היה לו מספיק נתונים. ראש הקהילה, נשיא הקהילה ממשפחת לוויין, קרא לרב הרצוג ואמר, בוא תשב איתי. אני מכיר את כל הקהילה, אני מכיר כל שם וכל אחד, ואני אומר לך מי הוא הבן של מי ומי הנכד של מי, תשב ותקשיב. והוא היה תמוע, הוא היה נדהם, הוא אמר אתם קהילה קדושה ללא צל של ספק. תודה. תודה רבה לך. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.